היי חברים, כאן מר שיבולת, עם עוד סרטון פורטנייט. משהו מאוד מגניב יצא היום למשחק ורציתי לדבר עליו. אז מן הסתם, כמו שכולכם יודעים כבר, יצא השבוע התשיעי של המשימות השבועיות של פורטנייט. ואיתו קיבלנו את הסקין הסודי. אם לא השלמתם את המשימות, אני אשים פלייליסט של ההסברים שלי על איך להשלים את המשימות בדיסקריפשן. הסקין הסודי זה הפריזינר, ודיברתי עליו כבר. מה שכן, מסתבר שפורטנייט לקחו עכשיו גישה שונה לגבי השלבים של הסקין. אין לנו משימות, אז אני רוצה להסביר לכם איך להשיג את השלב השני כרגע של הסקין. בעיקרון מפוזרים במפה מפתחות, שכשאנחנו מגיעים למפתח אנחנו נקבל את השלב הבא של הסקין. אז כמו שאתם יודעים, אני דיברתי על השולחן הזה שנמצא בטירה כבר הרבה פעמים בסרטונים, כי אני חשבתי שהוא חשוב לסיפור. אז מסתבר שגם אפיק חשבו שזה רעיון טוב לשים פה את המפתח הראשון שמשנה את הסקין פעם ראשונה. אחרי שלקחנו את המפתח אפשר לצאת מהלובי, ואנחנו מקבלים את סטייג' 2 של הסקין. אפשר לראות את הפרצוף של האסיר, ואת האמת שזה די נחמד. בינתיים לא מצאו את השלב השלישי של הסקין, אבל כשימצאו, אני הולך לעשות סרטון הזה ולעדכן אתכם איפה הוא נמצא בדיוק. אז זה הכל להפעם. סרטון קצת קצר, אבל הייתי חייב לשתף איתכם איך להשיג את השלב השני של הסקין הסודי. אם אהבתם את הסרטון, אתם יודעים מה לעשות, ואם אתם רוצים לעקוב אחריי ולדעת מתי אני מוציא סרטונים חדשים, תעשו סאבסקרייב ותלחצו על הפעמון. יאללה ביי!